ובהמשך הסדרה שעל פי דרכו, שוחחנו על כך שיש ילד שיכול להבין רק תוך כדי קפיצה, תוך כדי שהוא משתולל. היה סיפור ותיק ומדהים שמדבר על הרוגצ'ובר, גאון עולם שגדולי הדור בזמנו לא הצליחו להשיג את עומק דבריו. הוא היה מדבר בשטף, בעומק ובזיכרון עצומים כל כך, עד שהיה צורך פשוט להתמקד ולשמוע משפט שלו, לפרק אותו לגורמים ורק לאחר מכן לנסות ולהבין את המשפט שלאחריו. ורוב ככל בני האדם בדור לא היו זוכים לכך. היום הרוגצ'ובר, אני לא חייב לקראת אותו לאף אחד מהרבנים שלי כמעט, כי אף אחד ממנו באמת החכים אותי. נולדתי גאון, נולדתי עילוי, נולדתי אחד של בור סוד שאינו מאבד טיפה. אבל ישנו אחד שאני חייב לו את חיי. שאלו אותו מי הוא, הוא אמר, המדובר במלמד של הגמרא הראשון שלי. ההוא שבתחילת הדרך ישב ולמד איתי את דברי הגמרא הקדושה. שאלו אותו, מה היה מיוחד באותו מלמד? אמר הרוגצ'ובר, רבותיי, אני הייתי ילד קטן שלא יכול לשבת ולשמוע את שיעורו של כבוד הרב. הייתי בורח ומטפס על העץ. אתם יודעים מה הוא היה עושה? לוקח את הסטנדר, לוקח את הכיסא, יושב למרגלות העץ ולומד בקול רם, כדי שגם אני למעלה על גבי העץ אשמע את דברי התורה הקדושה. וכך הם היו חודרים לגופי ונמסכים בדמי. מלמד אחד שהשקיע קצת מעבר, שהגדיל ראש על משהו שאף אחד אחר לא היה חושב שיכול לעזור, והנה הצליח להוציא לנו את אחד מגדולי הדורות. לא מגדולי הדור, מגדולי הדורות. מה קורה לכל אבא ואמא מאיתנו לא היו מתנהגים בצורה כזו? מה קורה לכל מחנך לא היה משקיע את הקצת מעבר לדברים השגרתיים והמקובלים בדור? היינו זוכים להרבה יותר גדולי ישראל, וזה בידינו. ובעזרת השם נלך בדרך הזו ונזכה לתלמידי חכמים גדולים ועצומים שירבו אותנו בנחת כבר בדור הזה ובעולם הזה. ברוכים תהיו.